אמרתי שאנחנו לא מתכוונים להיות נחמדים יותר במאבק של ניצולי השואה. גם ככה רציתי להיכנס במערכת על הרבה מאוד דברים. ונראה לי שפה, בנושא של ניצולי השואה, בכלל המערכת איבדה כל עשתונות. אז זו הייתה דרך בשבילי להגיד, טוב, אנחנו לא נחמדים יותר, אנחנו הפנתרים השחורים של ניצולי השואה. ואנחנו עושים את השילוב גם עם הנושא הזה של ניצולי השואה, שהוא כבר לא כל כך סקסי ו... לצערי. למרות החצאית מיני שלך. וגם, כן, וגם הרצון שלנו להיות קצת יותר חריפים, כנראה שזה לא משך הרבה אנשים. אבל מה זה הייתם חריפים? במה הייתם חריפים? אני לא ראיתי איזה משהו חריף במיוחד שעשיתם. אנשים לקחו די קשה את הקמפיין שהיה לנו בהתחלה עם הפתרון הסופי. זה היה באמת נוקב. גם לי היה לפעמים תחושה כזאת שאולי זה יותר מדי. אבל גם הבנתי עד כמה זה כל כך נכון, כאילו עד כמה זה כל כך המסר הנכון להגיד שאנשים מזדעזעים פה מסמלים, מזה שילד חרדי לובש טלאי צהוב ולא מזדעזעים מזה שניצול שואה צריך עכשיו להחליט אם הוא מדליק תנור בחורף או לא מדליק תנור בחורף. אם יש לו אוכל או שהוא יקנה תרופות.